שלום, זה שוב פעם אני, איבי ויילדקראפט. היום זה סרטון שתהיה בו רק פץ. וכן, בואו נתחיל. ותתעלמו מה... זה פרל, ג'יינט ושורון. אז דרגה, את מוכנה להתחיל את השידור? ממש וכן. בואו נתחיל כבר. שלומו. מה אתה רוצה? אני בת ויש סימן איום מפיית השיניים ומאיש השלג. לא, הם תוקפים אותי. בטיחה לא שווה. בגלל שרואים את זה. נכון. וואי. צריך מזמן לעשות ניתוח פלסטיק. מה, ואז החליפו אותך בפלסטיק? וגדלו אותך בגן חיות? לא, מה? אבל אני כן לא פעם רואה את פיית השיניים ואיש השלג באמת נשבע מכל הלב. גם אני רואה אותם, אין לך מה לדאוג. מה אני אעשה נגדם? לא יעזור לחשוב יותר מדי. זה רק מקלקל. סופר פאוור. לפץ יש סופר פאוור? רק לי, כמובן. טוב, לא סיימנו איתם. הסופר פאוור שלך זה אוזני שפן. לא ממש, זה רק המראה. כמו שאיבי לובש חולצה שחורה על הפסים שלו. פאוור. טבעי. הבנתם? כן. אז? מה אז? אנחנו צריכים לבדוק שהם לא באים עוד פעם? אוי, נו באמת. אבל אני די נהנית להילחם. אש! ממתי יש לפץ כוחות? זה רק לי. ולחמודי. נכון. אימאלה! הוא מפחיד אותי. איש שלג, אל תוותר בקלות כזאת. אתה לא פחדן. אתה לא עכבר. אתה איש שלג. אתה לא מפחד מצ'יטות. הוא שרט אותנו. מלא, לסגת. וואי, ניצחנו אותם. ייי, וואי. כן, רק שלמה חמודי עושה וואי וואי? זה לא מה שהוא עושה, זה קולות של למה משוגע. זה מה שאני עושה כדי להיות יותר מפחיד. ועד כאן נגמר הסרטון. יאללה ביי.